עוד יום שישי בפתח, וכולנו רוצים קצת לחגוג וליהנות במקום הקבוע. אבל חלס, הוא כל כך מאוס, כל פשרה אותו דבר, פשרה כזאת ופשרה כזאת, יאללה חלס, נמאס. אז תנו לי לתת לכם כמה סיבות טובות לחגוג במקום המאוס בערבה. כצלה שלנו סיים שירות בעורב. סול מאייר סיימה שירות כמקית אירונים. הילד סיימה את השירות באגוז. אבל אם כל המשוחררים לא שכנעו אתכם לבוא, אז אתם יודעים איך זה אצלנו בארץ. כי מישהו משתחרר, הדור שאחריו מתגייס. נוגה גל מתגייס לתותחנים. תהיה חזק. עדן כהן מתגייס לחטיבת הנחל. המון בהצלחה. אבל אם זה לא עזר, אז דוגן הקצין, התותח שמדכא אותי, החליט לפרגן לנו בסופש בבית. וגם אם דוגן אותך לא שכנע, אז תדע שמעיין אותנו עוזב. למזרח הרחוק, לגלות קצת עולם. תעשה חיים, יא מלך. אבל אם כל אלה לא שכנעו אותך להגיע ולחגוג איתנו, שתדע שיש בן אדם אחד, שכמה שהפשרה כבר מעושה, והמוזיקה לא משתנה, מגיע לכל פתיחה על הדקה בשביל לקרוע את הרחבה. קרסו. האיש והמוב הכי מגניב במזרח התיכון פשוט יודע ליהנות ממה שיש במקום להתלונן על מה שאין. ואם קרסו לא שכנע אותך להגיע, אז תהנה בבית חביבי.